אז הכוח הראשון שאנחנו צריכים להכיר, החוק הראשון שאנחנו צריכים להכיר בפיזיקה 2 נקרא חוק קולון. מה זה אומר חוק קולון? כשיש לנו שני חלקיקים, לכל חלקיק יש איזשהו מטען, בדרך כלל מסמנים את זה ב-Q קטן ו-Q גדול, לפעמים, רואים את זה, לפעמים מסמנים את זה Q1 ו-Q2, מופעל בין שני החלקיקים האלה כוח. הכוח הזה נקרא כוח קולון, וזה הכוח הבסיסי של פיזיקה 2. איך עובד הכוח הזה? הכוח הזה הוא מכפלה. של שני המטענים, Q1 כפול Q השני, ומחולק במרחק ביניהם. זה החוק אה, הראשון, וממנו בעצם כל שאר החוקים אה, של הפיזיקה 2 מתפתחים. אז מה אנחנו רואים? שכל מטען, כל אחד מהמטענים, משפיע על כוח הקולון, ואנחנו רואים את המרחק הזה. ככל שהמרחק גדל, הכוח קטן. הכיוון של הכוח הוא הכיוון הרדיאלי. כלומר, אם אני אעביר איזשהו קו דמיוני בין מרכזי שני, שני המטענים, אז הכוח שלנו יהיה לכיוון של הקו הזה. עכשיו, אם שני המטענים הם זהי סימן, כלומר, חיובי וחיובי או שלילי ושלילי, הכוח הוא כוח דוחף. ואם המטענים הם שוני סימן, כלומר, חיובי ושלילי, אז הכוח הוא כוח מושך. תמיד מטענים או דוחפים אחד את השני, או מושכים אחד את השני. אז זה הבסיס, בסיס, בסיס של פיזיקה 2, ומפה אנחנו מתחילים לפתח את כל החוקים שפורסים לנו בעצם את כל, את כל הקורס.